יש לי כמה דברים להקריא לכם תכף, אבל לפני זה, לורה ביקשה שאני קצת אספר על השנה הזאת שעברה עלינו, ואיזה דברים אנחנו עשינו להנצחתו של אלי. קודם כל, אם שמתם לב, לכל אחד על השולחן יש כרטיס. כרטיס שלא צריך להישאר על השולחן, אתם תקרו אותו. יש פה את התמונה של אלי, ויש פה בעצם את הכתובת של האתר. לזכרו שעשינו, שבעצם הוא כולל תמונות, קטעי וידאו, כל מיני אינפורמציה מעניינת על אלי, על חייו, אז שווה להיכנס והוא יתעדכן. האתר הזה יתעדכן, אז מוזמנים לקחת את זה. עוד מה שעשינו, אנחנו פגדנו ליום הולדת 30, אנחנו הברחנו בלונים וצילמנו את זה. זה דווקא יצא יפה, ושווה לראות, יש הכל באתר. בנוסף לזה אנחנו עשינו מסיבה בבית חולים שניידר לילדים במחלקה אונקולוגית, אשר הבאנו ליצנים, הבאנו לשם מעברים, וממש עשינו קצת כיף לילדים שחולים בסרטן, והבאנו גם, בחרנו מחלקת השתלות, ואנחנו כמובן שהתרמנו כסף בשביל כל האירוע הזה וקנינו 5 מכשירי ווי שלכל חדר השתלות, זה ילדים שלא יוצאים מהחדר הזה במשך לפעמים חודשים, שיהיה להם איזה משחק טלוויזיה כזה שהם יוכלו לשחק קצת וטיפה לצאת מהמציאות שהם נמצאים בה. בנוסף גם לשנה של אלי הכנתי סרט שהוא גם באתר, סרט של איזה 17 דקות, משהו כזה, גם שווה לראות, זה תמונות, קטעי וידאו, קצת על חייו. מה שאני הולך להקריא לכם עכשיו, זה טקסט שהוא סוג של ביוגרפיה שלו, מפיו של אלי, שאם הוא היה כאן איתנו היום, אז זה פחות או יותר מה שהוא כנראה היה מספר. הטקסט נכתב על ידי לורה וחברתה סוניה, אני תרגמתי את זה לעברית, באתר, כמובן יש את הטקסט הזה, גם בגרסתו הרוסית, למי שרוצה. בימי האביב המוקדמות, ב-19 למרץ 1981, לאחר ציפייה רבה נולדתי אני, תינוק מיוחד. שקלתי 5.4 קילוגרם והתנסיתי לגובה של 65 סנטימטרים. קראו לי אלי, אילושינג. וכל זה קרה בבירת ליטא, בעיר וילנה מדהימה, אשר נקראה בשמה השני ירושלים של ליטא. אני גדלתי בחום, מוקף באהבה ובדאגה של משפחתי ושל הקרובים לי. עד גיל 3.5, המורה והמחנכת העיקרית שלי הייתה אמי, הכי מסורה, הכי מיוחדת והכי אוהבת בקיצור ממולי. בגן הילדים הייתי ילד לבופת, ילד חיובי, לא בכיתי כשדחפו אותי, ולא אכלתי כאשר הכילו אותי. תמיד הייתי ילד מאוד פעיל ומלא שמחת חיים. ולמרות כל החום והדאגה שהקיפו אותי, לא הפכתי לילד מפונה. בגלל שהייתי ילד פעיל מאוד, ובעיקר מהיותי יהודי, לא אפשרתי לעצמי להתבכיין ולהתלונן כאשר הייתי מקבל מכה חזקה. העיקר היה לסבול את הכאב בשקט, כדי לא להציל את ממולי. ביום הולדת 10 שלי, קיבלתי מתנה בלתי רגילה. ברביעי לאפריל 1991 עלינו לארץ ישראל. זה היה דף חדש בחיי. עם המילים התאקלמות, עולים חדשים וכו', השתדלתי להתמודד לבד. בשקט בשקט הסתגלתי עם ההתאקלמות והייתי. כמובן, כמו כל הילדים, ראיתי והבנתי כמה לא פשוטה ההתאקלמות הזאת אל המבוגרים. לכן, השתדלתי לא להדאיג את הוריי ולא להעמיס עליהם. כאשר מלאו לי 13 שנה, כפי שמקובל, משפחתי חגיגה לבר מצווה, באהבה גדולה. בשבילי זאת הייתה חגיגה גדולה, ואני כרגיל הרגשתי במרכז צומת הלב של המשפחה שלי ושל הקרובים לי. החיים בלתי צפויים, וכאשר הייתי כבר נער בן 15, האידיליה המשפחתית שלנו נזדקה. ידעתי כבר להבדיל מה זה שחור ומה זה לבן, ולקחתי את צידה של אמא. צומת הלב והתמיכה שלי היו חייניים בשבילה, ומאותו הרגע אני, אלי,
נהייתי הגבר המרכזי בחיי. ככל שהתבגרתי, הבנתי יותר ויותר שכל מה שאני רוצה להשיג בחיים האלה תלוי אך ורק בי. האופי שלי, כאדם מקסימליסט, דחף אותי ועזר לי להשיג ולקבל מהחיים את כל מה ששאפתי אליו. הייתי צריך הכל, מיד, והכי הכי. הייתה לי את הבחורה הכי יפה, הכי טובה, אשר הייתה גם החברה הכי טובה שלי, השמש שלי, לנצ'יק, לנה. היו לי חברים חכמים, נאמנים, אשר הפכו בשבילי למשפחה. אנחנו חגגנו ביחד, בילינו ביחד, שמחנו ביחד, והתעצבנו ביחד. אני תמיד ידעתי שלא משנה באיזה מצב אמצא את עצמי, יש לי על מי לסמוך ומי שיעזור ויתמור בי. חברים נאמנים כמו שיש לי, אין, ולא יכל להיות לאף אחד אחר. אבל לצערי, החיים ציבו אחרת. עול כבד נפל עליי, על אמי ועל כל אוהבי. הגורל העמיד אותי בפני מבחן אכזרי. אני נלחמתי בסרטן. זו הייתה מלחמה מענה ומתישה. זו לא הייתה מלחמה על המוות, אלא על החיים. עיני של אמי ותמיכה של חבריי וקוריי נתנו לי את הכוח להתנגד ולקום שוב ושוב לאחר שנפלתי. כל הרופאים הכי טובים, כל האמצעים וכל ההישגים הבלתי ניתנים להשגה בתחום הרפואה ופעלים לצורך ההבראה שלי. אבל הגורל צבעה אחרת. כל אשר קרה לי, כמה שזה לא היה כואב, לא הפכו לסתם שני תאריכים המסמלים חתך בזמן ובחיים על פני אדמה. החיים ממשיכים. היום זה נותן כוח לאימא שלי להחזיק מעמד. הרי אני איתה, בכל מקום ובכל דבר. אני תמיד ליד, אני העזרה והתמיכה שלך. החברים האהובים שלי, אני מבלה יחד אתכם. אני שמח בשמחתכם. אני שומר לכם ודואג לכם. אהוביי, משפחתי, קרוביי וחבריי. שלום וכל טוב לביתכם. תמיד אתכם ושלכם. אלי, אליהו. הכנתי משהו מעצמי גם, כמה מילים שאני רוצה להגיד, שאני בטוח שהרבה מהחברים גם יחברו לטקסט הבא. שלום לכולם. התבקשתי היום להגיד כמה מילים על אלי שלנו. זה לא הולך להיות הספד רגיל, כאשר אנשים מספרים על המכתב ניסים ונפלאות. אני פשוט רוצה לספר לכם על חבר מאוד קרוב שלי, שמאוד חסר. אלי, אני מתגעגע לך, ואתה מאוד חסר. אלי באמת לא היה בחור רגיל. הוא תמיד בלט בשטח. כמעט תמיד עם חיוך מאוזן ועד אוזן. חיוך אשר אגב היה אחד המאפיינים החזקים שלו. ותמיד, אבל תמיד, מוקף בחברים. למזלי, היה לי הכבוד למנות לאחד מחבריו הקרובים. למה למזלי? כי יכולתי לסמוך על אלי לא פחות מאשר יכולתי לסמוך על עצמי. כי כאשר הייתי צריך עזרה, או מישהו לנהל איתו שיחות נפש, הוא היה אצלי בחיוב מהיר. כי כאשר הייתי צריך לארגן אירוע, לעבור דירה, לצלם קליפ חתונה, למצוא מסעדה, וכל נושא שלא יעלה על הדעת, הוא לא רק היה מצביע על פתרון ומייעץ לי, הוא היה נכנס לרכב ונוסע איתי בגדי לסגורות העניין. לאלי הייתה חכמת חיים בלתי רגילה, הוא ידע למצוא את החיים האלה עד טוב. מה שעכשיו בדיעבד נראה כמשהו הרבה יותר רגיוני. זה כאילו שהוא תמיד ידע שאין מה לחכות למחר ויש לחיות את היום. כי מה כבר אפשר להספיק ב-29 שנה? אבל הוא הספיק ועוד איך הספיק. הוא תמיד ידע בדיוק מה הוא רוצה והוא תמיד ידע איך להשיג את זה. אבל בקטע הזה אני חייב לציין שהוא עדי צנוע. אני חוזר שוב, בקטע הזה. כאשר אנחנו היינו בחלומות, כולנו על חלומות, על דברים בלתי אפשריים, אלי תמיד היה עם הרגליים על הקרקע, האיש עם התוכנית. כל מה שהוא באמת רצה תמיד היה ריאלי וניתן להשגה. לדעתי, זה אחד הסודות של החיים המאושרים. ואלי, למרות גילו הצעיר, הבין את זה. שלא תבין אותי לא נכון, אלי הבחור מאוד שאפתן, וזה מה שקידם אותו תמיד. אבל כשהוא אמר שרוצה ב-NW, הייתם יכולים להיות בטוחים שזה רק עניין של זמן. את הבן אדם הזה לא ניתן היה לעצור. אם הוא היה רוצה משהו, אז הוא היה הופך את העולם ומשיג את זה. הוא לא פחד מאף אחד. גם לא ממי שהיה גדול ממנו בשניים, וגם לא מהמוות. אף אחד לא יכל להכניע אותו, מלבד הוא עצמו. הוא נשאר נאמן לעצמו עד הסוף.
מחושב ודואג לחברה ולאמו. הוא ידע בדיוק לאן המחלה לוקחת אותה. הרבה, הרבה יותר מוקדם מכולם. אבל הוא שמר את זה בסוד. הוא לא רצה שירחמו עליו. הוא ידע שזה הנטל שלו, והוא צריך להיות זה שמתמודד עם זה. בשקט בשקט, הוא סגר את כל ענייניו, ולא השאיר אף קצה פתוח. רק לאחר שאלי עזב אותנו, הבנתי למה למסיבת ההפתעה ביום הולדת של לובה, הוא הזמין רק את סבא ואת סבתא ואותנו, חבריו הקרובים. בהתחלה שאלתי את עצמי, למה דווקא אנחנו ולא כל מיני בני משפחה? ואז הבנתי, שאלי מעביר לנו, לחבריו, לבני גילו, את אמא שלו. לא רצה להיות אמא של כולנו. ואלי ידע שרק אנחנו נוכל איכשהו למלא חלק קטן בחלל העצום שהוא נאלץ להשאיר בליבה. אלי דאג לנו. ויש אומרים שהוא דואג לנו עדיין. שבועיים לפני שעזב אותנו, שהיה כבר מאוד עייף וכואב, הוא עדיין שם את חבריו לפני הכל. הוא עשה לי את אחת השיחות הכי חשובות והכי משמעותיות שהיו לי פעם בחיים. אז אלי שתדע שבזכותה אני שוקל 20 קילו פחות מאשר לפני שנה. במקום ללכת עם מקל, אני רץ 5 קילומטר מספר פעמים בשבוע. היינו עדים לכל אירוע חשוב בחייך, בשמחה ובצער, בבריאות ובחולי. היינו אותך כשהושפסת בבית חולים. היינו אותך כשהרופא אמר לך בפעם הראשונה שיש לך סרטן. היינו אותך בבית החולים כשעברת את טיפולי הכימותרפיה הקשים. היינו איתך בכל ניתוח שעברת, והיינו איתך כאשר סגרת את עיניך בפעם האחרונה. לאורך כל התקופה הזאת, כל פעם הוכחתי מחדש איזה בן אדם היית. אמיץ, נחוש וחסר פחד. התמודדת עם זה כמו גבר. רוב אנשים היו מתייאשים מתוך רחמים עצמיים. אבל לא אתה. ידעת. ובכל זאת המשכת. ועל זה יש רק להגיד לך כל הכבוד. חיית בקצב מטורף. וכמו לאהבה גדולה, בארת יפה יותר מכולם. אבל לצערנו, כמו לאהבה גדולה, גם דאחת יותר מהר. אבל זה פשוט אתה, ככה אתה, פשוט קפצת קפיצת ראש לכל דבר שעשית, כולל לחיות. כנראה שבאת אלינו כדי להשאיר את חותמך העצום ולפרוש בשיא. אלי, בעוד שבועיים בערך אני אהיה בן 30, מה שרשמית יהפוך אותי ליותר מבוגר ממך. החיים לא עוצרים לרגע, לא משנה בני כמה אנחנו נהיה. אתה תמיד תהיה בן 29, צעיר ויפה, כמו שתמיד רצית. לצערי אי אפשר להחזיר את הגלגל לאחור. ומה כבר אנחנו, אשר עדיין חיים על פני האדמה, יכולים לעשות בשבילך? אני חושב שאני יודע. אתה תמיד תישאר אצלנו בלב, ותמיד תהיה איתנו בכל רגע בלב. אנחנו נחיה גם בשבילך ונעשה את כל מה שיכול ביכולתנו, בכדי שתהיה גאה בנו. אוהבים אותך מאוד, ומתגעגעים לך עד אין קץ. תנוח לך בשלום חבר יקר, ואני מאמין שבעוד הרבה שנים אנחנו עוד ניפגש. תודה רבה לך על הכל, תהיה חזק למעלה.